שלום, אני ורד מווגה סלון חברות. הסלון שלנו הוא סלון מיוחד מאוד, שמשלב טיפולי פדיקור ומניקור, ופריטים יפים ואקססוריז שאנחנו מביאות מכל מיני מקומות. כמובן שאצלנו המקצועיות היא מעל הכל, אבל הערך המוסף שלנו הוא החוויה מרגע הכניסה ועד היציאה. החל מהאופן שבו הלקוח מתקבל, דרך הפינוקים שמאתירים עליו, הקפה הטוב, העיצוב הנעים והמרגיע של המקום, והיחס האדיב והחם. גולת הכותרת שלנו היא השילוב בין מניקור ופדיקור, לבין מכירת פרטי לבוש ואקססוריז איכותיים ויוקרתיים במחירים סבירים. המראה השכיח למי שנכנס לסלון הוא אישה שמקבלת טיפול פדיקור או מניקור, ובעת הזו גם בוחנת מספר פריטים. היא מצביעה עליהן, אנחנו מציגים לה אותן, ותוך כדי טיפול היא יכולה להתרשם ולבחור דברים יפים שהיא אוהבת. אנחנו עושים פה טיפולים מכל הסוגים, החל מאקספרס, שזה טיפול מהיר, וחלה במניקור ספה עם פרפין לידיים. אותו דבר בפדיקור, אנחנו עושים פדיקור מהיר, שזה שיוף ולק לממערות, ועד פדיקור ספה שכולל פילינג ומסאז' עמוק ואמבט פרפין. הקורסאות שלנו הן קורסאות מסאז'. נשמח לארח אתכן לחוויה מפנקת אצלנו בסלון.